לא רוצה, יאללה, נו. שתי מרפק, מפה, לשבת. נו, תמשיכי. לשבת. גל, הוא רוצה לצלם אותך. אני רוצה לצלם אותך. שתי מרפק, מפה. תסתכלי לפה, לנרות. שבת שלום נשיקה מאמי עכשיו ברוך אתה אדון כן לא יחד איתה רגע רגע יחד זה לא מסודר תביא את הספר לא אבל זה הברכה של הנרות נו יחד אלוהינו מלך העולם רגע רציתי שהיית לא לא שימי אז רציתי את זה יאללה, נו. שתי מרפק, מפה, לשבת. נו, תמשיכי. לשבת. גל, הוא רוצה לצלם אותך. אני רוצה לצלם אותך. שתי מרפק, מפה. תסתכלי לפה, לנרות. שתי מרפק, מפה, אמא, את מרפק, שבת שלום מבורך שבת שלום נשיקה מאמי עכשיו ברוך אתה אדון כן לא יחד איתה רגע רגע יחד זה לא מסודר אבל יחד תביא את הספר לא אבל זה הברכה של הנרות נו יחד יחד אלוהינו מלך העולם רגע רציתי שהיית לא, לא שים אז רצית קוראת הברכה נו יום השישי לא, מה רק לי יום השישי לא לשבת שם לא, אני לא מסכימה לשבת בקרוב רק רגע, נעזור לה ברכה שהמציאה, אתה לא יכול לעזור לה סברי מרנן ורבנן ורבותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. אמן. אמן. שבת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו באהבה וברצון חיללנו, זיכרון למעשה ברשות, כי הוא יום תחילה למקרה קודש זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך, בעבר ברצון חיללנו, ברוך אתה אדוני, מקדש השעה. שבת שלום שבת שלום שבת שלום שבת שלום שבת שלום שבת שלום כל הילדים עוצמים עיניים מה זה מפגש? נחש, זה שיר שבת, נחש?